שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח מעולה, טעים ומהיר. המצרכים הם 400 מיל חלב, 3 כפות סוכר, 2 כפות קורנפלור, 20 גרם חמאה, אגוזים טחונים ומעט קינמון. אופן ההכנה: אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את החלב, הסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את הקורנפלור ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. שימו לב למרקם. אני מכבה את הגז ומוסיפה את החמאה ומערבבת היטב עד שהחמאה נמסה. אני מרטיבה 2 כוסות. אני מחלקת את התערובת לשני הכוסות. אני מרטיבה כף במים ומיישרת את התערובת בכוס. מניחה בצד ומצננת לחלוטין. מכניסה למקרר לשעתיים-3. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. אני שמה אגוזים טחונים בקערה, שמה את הקינוח בקערת האגוזים ומצפה מכל הכיוונים.
אני חותכת ל3 חלקים שווים. ומניחה על צלחת. כך אני מכינה גם את הקינוח בכוס השנייה. אני מפזרת מעל קינמון. אני מוסיפה אגוזי מלך באמצע הקינוח. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אפשר לקשט עם מה שרוצים, אפילו עם פירות, כמו בלוברי או תות שדה, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.